ערב טוב. את ארגון חיזבאללה השיעי שמאיים עלינו מלבנון כולכם מכירים, אבל היום אנחנו רוצים לגעת בשלל המיליציות הפרו-איראניות האחרות שפרוסות כאן באזור שלנו ומשחקות תפקיד מאוד משמעותי במלחמה האחרונה. יש לפחות 12 מיליציות בולטות כאלה, ובשורותיהם פועלים לפי דיווחים מאות אלפי לוחמים. בואו נצא למסע קצר כאן באזור שלנו וננסה להבין מה בדיוק קורה כאן. איראן למעשה מפעילה את המיליציות האלה על מנת לחזק את ההשפעה שלה באזור, להפחית את ההשפעה האמריקנית כאן, וכמובן לאיים עלינו, על ישראל. איראן מפעילה מיליציות בעיראק, בסוריה, היא מפעילה את חיזבאללה בלבנון, ואת החות'ים בתימן, ששמענו עליהם לא מעט בשבועות האחרונים. וכדי ללמוד עוד קצת על המיליציות האלה, אנחנו רוצים לצרף אלינו את רועי קייס. שלום רועי. שלום יואב. רועי, אני רוצה שנתחיל דווקא שוב מהחות'ים שיושבים באזור מאוד אסטרטגי על המצר שמחבר בין הים האדום לבין אסיה, השער למעשה לאפריקה ולמזרח התיכון. לחלוטין, וזה אולי הסיפור הכי גדול, כי בסופו של דבר זה מסביר למה הם כל כך נכסיים בעבור האיראנים, מעבר למתקפות שראינו לאחרונה לעבר אלעד באמצעות כטב"מים וטילים בליסטיים. היכולת של החות'ים לשבש את אחד מנתיבי השיט הבינלאומיים החשובים, קרי לפגוע בכלי שיט אמריקנים וישראלים בים סוף, זה איום משמעותי, מאוד נכסי בעבור האיראנים. אוקיי, בוא נעבור לעיראק. זו לא מדינה שאנחנו מדברים עליה יותר מדי בהקשר של המיליציות, אבל יש לאיראן השפעה מאוד חזקה שם. מה אנחנו יכולים ללמוד על העיראקים, על המעורבות של איראן שם? אז תראה, בחסות מה שנקרא המאבק בדאעש וגם המאבק בארצות הברית, איראן הקימה בשנים האחרונות לא מעט מיליציות פרו-איראניות בעיראק שממלאות את ההנחיות של איראן. אולי הבולטת שבהן היא גדודי חיזבאללה העיראקי, לא הלבנוני. ראינו במהלך המלחמה שורה של מתקפות של אותן מיליציות באמצעות כטב"מים וטילים על בסיסים אמריקנים, גם בעיראק, גם בסוריה, כולל ניסיונות של אותן מיליציות להגיע לגבולות ישראל, בלבנון, בסוריה, אפילו ניסיונות להגיע לירדן. איום מעניין מאוד, אמנם לא גובל ישירות עם ישראל, אבל בהחלט איום. אוקיי, ומי שכן גובלת בישראל היא סוריה כמובן, ששם האיראנים השקיעו המון כסף בשנים האחרונות וניסו ליצור שם צבא על. זה לא כל כך הצליח להם, אבל האיום הוא עדיין משמעותי. לחלוטין. קאסם סולימאני, מפקד כוח קודס ומשמרות המהפכה של איראן לשעבר שחוסל, ניסה להקים שם צבא של מיליציות שיעיות של עשרות אלפי לוחמים. זהו מה שצריך לו גם בגלל הפעילות הישראלית בסוריה. היום יש אלפי לוחמים במיליציה בשם חטיבת האימאם חוסיין. זו מיליציה שיעית מאוד משמעותית, שאגב היא זאת ששיגרה את הכטב"ם לאילת, הכטב"ם שהתפוצץ בבית ספר באילת, וגם בעבר שיגרה גם טילים וכטב"מים לעבר ישראל ולעבר יעדים אמריקנים. יש עדיין אלפי לוחמים של חיזבאללה, זה גובל עם ישראל ולכן זה גם כן איום. آنچه در مورد ما میگویند